פסוק י"ז, פרק י"א, פסוק י"ז, ספר מלכים ב'. ויכרות יהוידע את הברית בין אדוני ובין המלך ובין העם, להיות לעם לאדוני ובין המלך ובין העם. ויבואו כל עם הארץ בית הבעל, ויתצוהו את מזבחותיו ואת צלמיו שיברו היטב, ואת מתן כהן הבעל עגו לפני המזבחות. וישם הכהן פקודות על בית אדוני. אם כן, המליכו את יהואש, הכהן הגדול יהוידע, כהן צדיק מאוד, שגם העריך ימים, הצליח לחדש את הברית בין השם, העם והמלך, ומתוך ההתחזקות הזאת היה להם כוח סוף סוף להתפטר מן העבודה זרה שהוכנסה לתוך מלכות יהודה. לכן פסוק י"ח מספר לנו איך הם יוצאים לבער, לנקות את מלכות יהודה מכל עבודה זרה, עבודת הבעל. עבודת הבעל זו עבודה זרה שהוכנסה למלכות ישראל בהתחלה, ואחר כך למלכות יהודה דרך בית אחר, שהתחתן עם איזבל והכניסה את עבודה הזרה הזאת. עבודה זרה שהייתה מאוד מושכת את ליבם של האנשים. כי אם התנ"ך לא מפסיק לספר על עבודת הבעל, זה סימן השפיעה. שהיה כוח מאוד גדול בעבודה הזרה הזאת. אנחנו היום לא כל כך מבינים איך בכלל יכולים ללכת ולהימשך אחרי עבודה זרה. אז תיקחו דברים שאנשים נמשכים אחריהם וכולם מתלהבים מן הדברים האלה, ותעבירו את זה לעבודה זרה, כי אז באותה תקופה ענייני אמונה היו מאוד חזקים בלב האדם. גם אנשים היו מרגישים דברים שהיום אנחנו כבר לא כל כך מרגישים, כי אנחנו הרבה יותר רציונליים, אז אנחנו כל הזמן עושים חשבון. בזמנם המצב היה שונה, והעבודה זרה הזאת הייתה מאוד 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 משפיעה. אבל עכשיו שהצליחו להחזיר את המלכות לבית דוד, אחד, שתיים, שהמלך הזה הוא הולך להיות מלך צדיק, והכהן הגדול פועל לתקן את המצב, ברוך השם יש את הכוח לקום נגד אותה עבודה זרה, לבאר אותה, להרוג את הכהן, כהן לבעל, ולהחזיר את מלכות יהודה לפסים הנכונים. שמלכות יהודה, שלא כמו מלכות ישראל, באופן כללי הייתה נאמנות לשם, הרי בית המקדש היה במלכות יהודה, אז במלכות יהודה היה אפשר להיפגש בצורה מאוד ישירה עם הופעת השם בעולם. לבוא לבית המקדש זה לא ביקור תיירות, ביקור של תיירים, זה לא זה. לבוא לבית המקדש זה פתאום לפגוש את השכינה. אז במלכות יהודה יש רגישות לזה, והנה העם, ברוך השם, באותו רגע אתה לוקח אותו למקום הנכון, הוא מתעורר והוא קם להילחם בעבודה זרה שנקראת עבודת הבעל, שהייתה זרה במלכות יהודה. כן, משה? הייתי לשאול איך זה היה אז. זאת אומרת ש ראינו שכל המלך, הוא בדרך כלל, אם הוא לא הולך בדרך הנכונה, הוא מכניס את הבעל, את העבודה זרה בתוך המדינה. אז רציתי לדעת, האם המלך יש לו ממש כל יכול, או סך הכל יש תקנון, כמו אגיד, כדי שהמלך יהיה מלך, זה
צריך למשוח אותו בשמן, הוא צריך ללכת עם ספר תורה, כל מיני דברים שהם קוראים. אם המלך לא הולך לפי התקנון, הוא לא יכול להיות מלך כזה יכול. או אם נגיד הוא עושה דברים נגד ההלכה, זאת אומרת שהוא פתול. כמו היום בימינו, ראש הממשלה, הוא לא כל יכול. אם הוא עושה דבר שהוא בלתי חוקי, אז פשוט הבג"ץ יגיד, סליחה, יש לך תחום של השפעתך, אבל זה לא הולך לפי התקנון שלנו. ומבחינתי, מה שאחראי לתקנון הזה, זה הכהן הגדול. לכן, אילו יש מלך שבא והוא רוצה להכניס עבודה זרה, והיה כאן כהן גדול, הוא יכול להגיד, סך הכל, זה לא הגיוני לי, זה מה שאני שואל. זה לא לפי התקנון, או אתה פשוט הולך לפי התקנון של החוקה כביכול במדינה, או שאתה פשוט מתפטר, ואתה כבר לא מלך. אתה שואל שאלה חשובה מאוד. אז אני רוצה להסביר כמה דברים כדי לענות לשאלה שלך. כי זה באמת קשור להבנת עניין המלכות. מה אנחנו לומדים עכשיו? ספר שנקרא ספר מלכים. צריכים להבין מה זה מלכות, איך זה עובד. מה כוח המלכות? לטוב או לא? צריך להבין, אם לא מבינים את זה, גם אחר כך, כשאנחנו מבקשים חידוש המלכות, למה אנחנו מתכוונים? מה אנחנו רוצים? דבר ראשון, צריך לחזור להתחלה. כדי להבין את ה... כדי לדעת את התשובה לשאלה שלך, צריך לחזור להתחלה. באו ישראל לשמואל הנביא. אמרו, אנחנו רוצים מלך. פתאום שמואל כועס, חבל על הזמן. מה עשינו? העם לא זכאי לבקש נביא? סליחה, לבקש מנהיג? פונה לנביא לבקש מנהיג. מה קרה? כועס, מה פתאום? בוכה, מה זה? מה אתם עושים? מה אתם מבקשים? אנחנו צריכים מנהיג. שמואל, מה קרה? נורא והיום, לא בשום פנים ואופן, עד שהקדוש ברוך הוא אומר שמה בקולם, עד שהקדוש ברוך הוא לא אמר לשמואל שמה בקולם, שמואל לא רוצה לשמוע על זה. מה קרה? ברור. והמפחשים צריכים לתרץ את הסירוב של שמואל. למה? כי מה יותר טבעי ומה יותר הגיוני מאשר עם שמבקש מנהיג. מה הבעיה? כל דבר צריך מנהיג. בקהילה אתה צריך מנהיג. זה התחיל עם משה. זאת אומרת שאתה צורן שיש בכלל אסמכתה. אני אומר, זה גם מתחיל ממה שכתוב בתורה. סוב תשים עליך מלך. מה קרה? לא לכל הגויים. אז פה מתחיל הסיפור. שמואל, כמשה ואהרון, הוא מבין. מה הוא מבין? הוא אומר, מה קרה עד היום? שופטים. מה קרה עד היום? איפה במשך 400 שנה, כמעט 400 שנה, תקופת השופטים זה כמעט 400 שנה, איפה הייתם? הייתם צריכים מנהיג? איך לא שמתם מנהיג לעם? מה קרה? מה עם ישראל עכשיו נולד? פתאום אתם עכשיו צריכים מנהיג? הוא שומע ככל הגויים. אחד מן הפירושים, אנחנו רוצים מלך שמעל החוקים. זה נקרא ככל הגויים. לפי הגויים המלך הוא מעל החוקים. הוא קובע את החוקים. הוא קובע, הוא מעליהם. כי מי שקובע את החוקים הוא חייב להיות מעל החוקים. אז שמואל שומע את זה, אומר, אופה, מה הולך פה? בעיה ראשונה. חוץ מזה הוא אומר להם, אבל השם הוא המלך. מה זה קשור? השם הוא המלך. השם הוא המלך. זה לא אומר שצריך להיות מישהו שינהל. מה השם אומר בבוקר? איך פותרים את בעיית הנפט? השם הוא אומר, אנחנו לא מדברים איתך על זה. אנחנו מדברים איתך על אדם
שיושב על כיסא מלכותו ומנהל את ענייני המדינה. מי מעל המלך הזה? האם המלך הזה כפוף לתורה? כן, זה לא מספיק, ואני אסביר לך למה. תשמע, אתה שאלת שאלה מאוד גדולה, האם המלך יכול לקבוע מה שהוא רוצה במדינה? האמת? באופן פורמלי לא. לא. אבל באופן לא פורמלי, בוודאי. אני אתן לך דוגמה פשוטה, אתה תבין את זה מיד. שר האוצר מחליט להוריד מיסים על טלוויזיה ולהעלות מיסים על יבוא קלפים. הוא קובע משהו? זה קובע משהו? עכשיו תבוא ותגיד, אדוני, מה זה, מה זה? אומר, אדוני, זה החלטה כלכלית. לא קשור, מה זה? זה החלטה כלכלית. מה זה קשור? עשיתי משהו לא בסדר. זה החלטה כלכלית. למה? ככה זה החשבון שלי, שאם אנחנו, אנחנו חייבים, יש לנו הסכמים עם כל... אבל אדוני, אם אתה מוריד את המיסים על הטלוויזיות, אז אנשים, מה עכשיו? כולם רצים, למה לקנות? טלוויזיות. בסדר? ואלה שסופרים עכשיו צריכים לשלם על זה. אומר, אדוני, החלפת את המזוזות אצלך בבית? לא, למה? כי מזוזה היום עולה 200 שקל, אין לי כסף להחליף מזוזה. עכשיו אתה אומר, מי שלא מבין בדברים אומר, זה החלטה כלכלית, זה לא החלטה, אין פה שום דבר רוחני, מה זה? אבל זה מה שאתה לא מבין, שמי שמנהל את העם יש לו מיליארד כפול מיליארד דרכים להשפיע על התרבות של העם, לא בצורה ישירה, הוא לא יעשה שום דבר נגד התורה, אבל אם אין כוונתו לעבוד את השם, אז הוא תמיד ימצא דרכים שישפיעו בצורה כל כך משמעותית שבסוף העם הולך לדברים אחרים. הבנת דוגמה? שאני יכול להביא לך דוגמאות בלי סוף, גם בימינו, שככה זה עובד. אנשים לא שמים לב לזה, לא שמים לב לזה, דברים שאתה לא מאמין בהם. נכון? יופי. יש אוניברסיטה שהיא מבקשת שיכירו אותה כאוניברסיטה. מה פתאום? את לא עומדת בקריטריונים להיות אוניברסיטה ככל האוניברסיטאות. ויש אוניברסיטה שמקבלת הכי הרבה תקציב. עכשיו לך תראה מה הדעות באוניברסיטה היא ומה הדעות באוניברסיטה היא. זה אומר שיהיה אפשר שיהיה שר מדינה לא דתי? זה אומר שכדי להגיע למצב אידיאלי, אני אתמול נתתי שיעור, אתמול בלילה, והבאתי את השיעור שברור היה אשתו של רבי מאיר השבוע, זה הילולה של רבי מאיר, אשתו של רבי מאיר ברוריה נתנה לרבי מאיר בעלה, רבי מאיר בלנס, זכותו תגן עלינו, אבל ברוריה נתנה לו שיעור. הוא, היו אנשים שהתנהגו מאוד לא טוב, הוא רצה להתפלל שימותו, כי הם היו מציקים לו כל הזמן. היא אמרה לו, מה קורה פה? אתה משתמש בכוח התפילה שלך? אני אמרתי, אנחנו כשרוצים לבקש משהו מיוחד, אנחנו מזכירים את זכותו של רבי מאיר, נכון? אז, ואז אומרים, תשמע, אם אתה תזכיר את רבי מאיר, זה נותן כוח מאוד גדול לתפילה שלך, יש רוב הסיכויים שהתפילה שלך תתקבל. עכשיו אני שואל, ואם רבי מאיר בעצמו מתפלל? אתה מבין שאם רבי מאיר בעצמו מתפלל, כנראה שזה יתקבל. אז הוא רצה להתפלל שימותו. היא אמרה לו, היי, מה קורה? אל תשתמש בכוח התפילה כדי להרוג אנשים. אז מה אני אעשה? תתפלל שיחזרו בתשובה. מאיפה היא למדה את זה? כתוב, יתמו חטאים מן הארץ ולא חוטאים.
אז אמרתי, תראו איזה שיעור מלמדת אותנו ברוריה. איזה שיעור היא מלמדת אותנו? זה השיעור. כל מה שאתם אומרים זה נכון, אבל לדעתי היא מלמדת את השיעור הרבה יותר גדול מזה. כשמישהו יש לו כוח מסוים, הוא יכול להשתמש או כזה יכול לטוב, עם הכוונה שלו הוא טובה, או לרע, אם הוא לא. זה נכון, אבל היא מלמדת אותנו שיעור עוד יותר כללי. והיא מלמדת אותנו שאתה לא תצליח, לא תצליח לתקן את כל העולם, אם אתה לא מסלק את הגורמים של החטא. יתאמו חטאים מן הארץ, כיוון שיתאמו חטאים ורשעים עוד אינם, לא יהיו רשעים. כלומר, רוב רובם של הרשעים זה בגלל שיש דברים שמחטיאים. אם אתה תטפל בדברים שמחטיאים, הם רשעים. אז אם אתה רוצה באמת לתקן את המצב, אם אתה תתחיל טוב, נחזיר את זה בתשובה, נחזיר אותו בתשובה, נחזיר אותו בתשובה, נחזיר אותו בתשובה. בסדר, בסדר. אתה תזה, כל פעם שאתה גומר עם אחד, זה כמו, ככה נתתי משל, בעניין הרפואה. פעם אמרו, או, זה חולה חיידק, זה צריך לטפל בחולה. יום אחד, מישהו גאוני אמר, אבל רבותיי, כל עוד יהיה חיידק, לא יעזור שום דבר. אנחנו מרפאים אחד, השני חולה, הוא מדביק את האור. לכן צריכים לעשות חיסון לכולם. אין יותר לחיידקים במה להתאפס. אין חיידקים, אין חולים. ככה גמרו את המגפות. אז יש מגפות תרבותיות. יש מגפות רוחניות. יש מגפות מוסריות. אתם מבינים מה זה? המגפות הרוחניות והמוסריות הן מורגות הרבה יותר מהמגפות של המחלות של החיידקים. יש מגפות בעולם. אם אתה לא מטפל בסיבות של החטא, אדוני, לא יעזור שום דבר. יתאמו חטאים מן הארץ, אמרה ברוריה. ורשעים עוד אינם. צריכים להתפלל שלא יהיו דברים שמחטיאים. אז זה בדיוק הכוח של המלכות. הכוח של המלכות זה לטפל בסיבות של החטא. או ההפך, לאפשר את הסיבות לחטא. יכול לאפשר. יש פה אחד, מתן כהן הבעל. אתה מאפשר לתת הרצאות על הבעל, לבוא ולראות תיאטרון על הבעל. אתה יכול. אם אתה לא אוסר את זה, אדוני, באים אנשים, רואים, שומעים, משתכנעים. מה אתם חושבים? איך זה עובד הסיפור? ככה זה עובד. זה לא באופן ישיר. אף מלך לא יקום ויגיד, אדוני, תחטא. לא. אבל הוא מאשר דברים, הוא מעודד. הכהנים לבעל מקבל מלגה. ואלה שנאמנים לשם, אין להם מה לאכול. דוגמה, דוגמה פשוטה. נכון, זה החלטה כלכלית. זה הכל, זה הכלכלי, זה בכלל לא רוחני. אבל אם אתה נותן מלגה ו-400 כהני הבעל בזמן איזבל ואחיו חיים כמלכים, נכון? אתם יודעים אחד מן הדברים הכי חשובים שהכנסייה דאגה במשך 2000 שנה? אני חשבתי שלמדתם. מה? יפה, היא דאגה להיות עשירה. למה היא דאגה להיות עשירה? היא דאגה להיות עשירה. זה לא שהיא נהייתה עשירה במקרה. היא דאגה להיות עשירה. אין, אתם לא יודעים. היום זה קורה. בסדר? כי היום אנשים, שמעתי שכבר אנשים לא מוכנים לתרום לזוועה הזאת.
לבית השחיתות הזאת שנקראת הכנסייה. אז יש להם עדיין כמה מיליונים ורכוש של כמה מיליארדים. בירושלים, תסתכלו, זה השטח הזה שייך לכנסייה. השטח הזה שייך לכנסייה. פעם הראו לי בניין, אמרת, אתה יודע כמה הם משלמים לכנסייה כל שנה? דמי שכירות? אמרתי, מה המקום הזה? אומרים לי, כן, המקום הזה הוא שייך לכנסייה. כל שנה משלמים מיליונים לכנסייה. למה הכנסייה דאגה להיות עשירה? כי הכנסייה יודעת איך זה עובד אצל אנשים. איך בנו בכל אירופה קתדרלות וכנסיות שאף בניין לא היה מגיע לזה? איך? הרי זה עולה כסף, לא? לבנות את הדברים האלה לא עולה כסף? ראיתם פעם בחוץ לארץ איזה מבנים? אני כמה פעמים ראיתי את זה, אמרתי, ופתאום, אתה יודע, כשאתה קטן אתה אז לא שם לב, אחר כך פתאום מסתכל, איך בנו את זה? איפה הכסף? מאיפה הכסף? הכנסייה דאגה להיות עשירה. אני אספר לכם סיפור היסטורי. בימי הביניים יש אנשים יהודים מכל מיני סיבות התנצרו, בדרך כלל לא הייתה להם כל כך ברירה או בכוח או בכל מיני סיבות התנצרו. הם שלחו מכתב לאפיפיור ואמרו תלונה. מה קרה? מה התלונה? התלונה היא ככה, היהודים זרקו אותנו כי הם התנסו, אמרו אתם לא שייכים יותר לקהילה, לא רוצים כלום, זרקו אותנו. הכנסייה בכל מקום ומקום אמרו אתם יהודים, הלכנו לי, אתם יהודים. אז הם מתו מרעב. אז הם שלחו מכתב לאפיפיור, אמרו לאפיפיור, תשמע, אנחנו היינו אנשים טובים, הלכנו להתנצר, לא עלינו. ואף אחד לא מוכן, אנחנו עכשיו נפלנו בין הכיסאות. אז אפיפיור שלח מכתב שיתנו להם מלגות, כדי שיהיה להם מה לאכול. עוד יותר גרוע. מה יותר גרוע? אליהו? הם עשו משהו עוד יותר גרוע. מה? הם חייבים לאנשים להתגייר. כן. להתנצר. כן. ואחר כך הם שואלים על הקהילת יהודי לשלם. כן. לטפל מהם. לחייב אותם. כאילו ידיד לפתנסו אותם. את כל הכסף היה להם, בזמן הם התנצר, חייב לתת לכנסייה קודם כל, לאשר להתנצר. שמעתם את זה? רצחת וגם ירשת. יהודי רוצה להתנצר, קודם כל תן כל הכסף לכנסייה, עכשיו אין לו מה לאכול. אז הכנסייה הייתה אמורה לפרנס אותו, אמרה, מה פתאום, אתה יהודי, נולדת יהודי, אנחנו לא מאמינים שהתנצרת באמת, וחוץ מזה אתם היהודים פרנסו אותם. בקיצור, דאגו להיות עשירים. למה? כי ידעו, עם כסף אתה מקבל מה שאתה רוצה, אתה תקבע את התרבות, אתה תקבע את הכל. הכנסייה הייתה מארגנת שריטה, יעני שריטה, אתה מבין, אנשים מתפלים מהזה, צדקה, עם איזה כסף. אז הם קובעים, אתה רוצה לקבל מרק, אתה הולך לקומר. ואז אם אתה חייב ללכת לקומר כדי לקבל מרק, אתה כמובן מאמין בקומר, כי הקומר הוא טוב. הקומר הוא טוב, הוא נותן לך מרק, אז הקומר הוא טוב. אתה מבין איך זה עובד? מה הכוח של המלכות? זה הכוח של המלכות. וכשמלך לא רצה ללכת בדרך הכנסייה, אמרו לו, אין בעיה, אתה לא רוצה ללכת בדרך הכנסייה? לא, אין בעיה. למשל, מלך ספרד לא רצה לגרש את היהודים, אמרו לו, אתה לא רוצה לגרש את היהודים? לא, טוב,
מה, אין לנו ברירה, מחר בכנסייה אנחנו מודים בכל הכנסיות בספרד שאתה כופר. הוא היה במקור יהודי. אתה מבין מה יהיה? נגמר הסיפור. בקיצור, מה שהשתמשתי בדבר הזה להבדיל, זה כדי להסביר שכוח המלכות הוא אדיר, בגלל שכוח המלכות הוא לא פועל רק באופן ישיר. הוא פועל בהמון שיטות שיכולות לחזק את הצד הטוב ואת הצד הלא. עכשיו תראה בדיוק את זה פה. עכשיו תסתכל. אתם תראו את זה בדיוק פה עכשיו. איך המלך, שהוא מלך צדיק, יואש, הוא הולך לשנות את כל הכיוון. והוא, תסתכל, אתם תראו טוב, הוא מתעסק בכסף. כדי לשנות את הכיוון הוא משתמש בכסף, כיוון שיש לו כוח, יש לו כוח, והוא יודע על מה לשים את המשקל. לשים את המשקל. כשאתה רוצה לבנות, אתה רוצה להסתכל על העם, תסתכל במה העם. חכמים כבר אמרו את זה. אומר, תדעו לכם, אם יהיו מקומות שלא מחזיקים מלמדי תורה, אמרו חכמים, הם יחרבו חס ושלום. לא משנלים לאנשים שמלמדים תינוקות ומלמדים את הילדים ולמדים תלמידים, לא משלמים להם, הם יחרבו. מה זה קשור עכשיו למשכורת? כן אדוני, כי על ידי את המשכורת אתה קובע מה חשוב. מה זה חשוב? להיות הייטק או חשוב להיות מורה? מה אתה חשוב? מה יותר חשוב? אם אתה אומר שהכי חשוב זה הייטק ומורה זה מי שהוא כלום, לא מוצלח, אז מי הולך להיות מורה? מי שכלום. ומי הולך להיות הייטק? מי שחכם. אבל אתה, הילדים שלך, את מי אתה רוצה שילמד אותם? את מי אתה רוצה שילמד אותם? ככה חכמים קבעו, הם יודעים את הדברים האלה. יש כוח אדיר. איך אתה יכול להשפיע על הדברים? כן, משה. כן, אני חוזר על הנושא של שופטים. זו תקופה הייתה טובה, אני לא מבין מה החשבה של שמואל. למה לא הקמתם מלך עד עכשיו? אבל מה שראו לפני זה תקופה של 400 שנים של שופטים, והתקופה הזו זה... יפה, אז מה אתה רואה? איך שופטים מסתיים? בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה, נכון? יופי. אז שמואל אומר, אני הסברתי את זה בצורה כזאת, אז שמואל אומר, ראיתם שבלי מלך, אתם לא הצלחתם להקים מלך עד עכשיו, נכון? עד עכשיו לא הצלחתם להקים מלך. 400 שנה לא מצליחים להקים מלך. למרות שהיה לכם משה רבינו ויהושע בן נון, לא הצלחתם להקים מלך. עכשיו אתם רוצים מלך, ואיך אתם רוצים מלך? ככל הגויים. תודה רבה, הבנו. אתם שמתם לב מה הולך כשאין מלך? יופי, אבל איזה מלך אתם רוצים? למה חיכו פה משנה? כי לא הצליחו. ניסו? לא הצליחו, ברור. ברור שהייתי ניסו. לא הצליחו. מה? גם המלך, כי הפוטנציאל לא רצה. כן. עם הסיפור של לפני מלך גדעון. לא הצליחו. לא מצליחים, כל שבט הוא קנאי על עצמאותו, ולא מצליחים להקים מלך לכל ישראל. עכשיו, באותו רגע שהמלך, העם מאוד רוצה מלך, פה יש לך או סיכוי לדבר גדול מאוד, או סיכוי לקטסטרופה גדולה מאוד. כי העם כל כך מיואש ממה שקרה בתקופת השופטים, שהוא יכול לתת ביד המלך את כל הכוח. רבותיי, אפשר ללמוד את זה גם ממה שקרה להבדיל אצל הגויים. אנשים היו מיואשים מכל המלחמות הפנימיות שהיו בתוך העם, עד שלקחו אחד ואמרו לו, אתה תקבל את כל הכוח הזה, מה שאתה רוצה, רק תנסה להביא שנהיה עם אחד. אז קם אחד, הוא אמר, אין לי בעיה. מישהו לא מסכים איתי? כן, אנחנו לא מסכים איתך, אין בעיה. אדבח. הוא שחט חצי עם,
ונשאר עם שאומר כן כן אנחנו מסכימים. נשאר העם וזה מסכימים. הוא שחט חצי מן האנשים. כל מי שהזיז את זבח שחט אותו. הוא היה כומר. במקרה. נכון, אמר יופי. הנה אחד בקי בהיסטוריה. אתה תסביר להם אחר כך יוגה. טוב, הלאה. ויקח את שרי המאוד ואת הקרי ואת הרצים ואת כל עם, פסוק י' ת' ואת כל עם הארץ, ויורידו את המלך מבית אדוני ויבואו דרך שער הרצים בית המלך, וישב על כיסא המלכים וישמח כל עם הארץ, והעיר שקטה ואת התליהו המיתו בחרב בית המלך. זהו, אין מתנגדים, ברוך השם, יואש מלך, וכולם שמחים. בן שבע שנים יואש במולכו. צעיר, יותר משלמה המלך. בשנת שבע ליהו מלך יואש, וארבעים שנה מלך בירושלים בשם אמו צביה מבאר שבע. זה היה אחת מן השאלות בחידון ביום העצמאות. זה אחת מן השאלות. מה, שמעת? שאלו מי הייתה צביה, או שאלו מי הייתה המלך של נרזר, שאלו מי הייתה צביה, ומי ידעו? אמא של יואש. ויעש יואש הישר בעיני אדוני כל ימיו, אשר הורהו יהוידע הכהן. כלומר, למלך הזה, זה קשור למה שאתה שאלת, למה הוא עשה את הישר בעיני השם כל ימיו? כי היה לו רב. כי היה לו רב. כשיש לו רב, המלך צריך רב. אז בזכות זה הוא עשה את הישר בעיני השם. אנחנו נראה בהמשך מה יקרה כשהרב של יהואש ימות מזקנה, נראה. אבל מכל מקום פה כתוב שחור על גבי לבן, ויעש יהואש הישר בעיני אדוני כל ימיו. למה? אשר הורהו יהוידע הכהן. וזה באמת התפקיד של הכהן הגדול, אתה צדקת. יכול לתת לי משה מי אחוריך את הרמב״ם ספר האחרון, ספר מלכים, נקרא ספר שופטים בעצם. כן, אליהו בינתיים. הרמב״ם פה, סליחה, הוא אצלו. ותראה בית מלך, זה אומר שכולם מתו, ואחר כך הוא אומר שצביה לא מתו. מה? הוא לא הבנתי נכון. תחשוב טוב מי הייתה צביה ואתה תבין. תחשוב טוב, תסתכל טוב מי הייתה צביה ואתה תבין. תודה רבה. בואו תשמעו משהו על הקשר שבין המלך לבין הכהן הגדול. כן, כן. כתוב ככה. איך מכבדים את המלך? וכל העם באים אליו בעת שירצה. כלומר, אם העם, המלך אומר למישהו לבוא, חייב לבוא מיד. ועומדים לפניו ומשתחווים ארצה. אפילו נביא עומד לפני המלך, משתחווה ארצה. שנאמר, הנה נתן הנביא ויבוא לפני המלך וישתחו למלך. אבל כהן גדול אינו בא לפני המלך אלא אם רצה. זה היוצא מן הכלל. כל אדם שהמלך אומר לו לבוא, שולח לו אדוני תגיע, חייב מיד לבוא. גם נביא, וכשהוא בא לפני המלך הוא משתחווה לפניו. אפילו נביא, היוצא מן הכלל היחיד, זה הכהן הגדול. למה? כי הכהן הגדול הוא הרב הראשי.
אבל כהן גדול אינו בא לפני המלך אלא אם רצה, ואינו עומד לפניו אלא המלך עומד לפני הכהן הגדול. זה התפקיד שלו. התפקיד של הכהן הגדול, אצלנו פה זה מאוד מאוד ברור, זה הדוגמה הכי ברורה איך הכהן הגדול כאן ממלא את התפקיד. הוא מחזק את המלך, הוא זה שנתן לו את הכוח למלוך, הוא זה ששמר עליו, על זרע בית דוד. אבל יש לו תפקיד לייצג את חסון השם, שנאמר ולפני אלעזר הכהן יעמוד. זאת אומרת, הכהן הגדול זה התורה, זה הקדושה, זה מה שמסמן למלך לאן הולכים. הוא אומר, תשמע, אתה המלך, יש לך את הכוח לפעול להביא את העם למקום הנכון, אבל אני אומר לך מה המטרות. הוא בית המקדש, מקדש מלך, המלכות היא לטובת המקדש, היא לטובת הופעת השם בעולם. המלך הוא זה שמאפשר לעם להיפגש עם מלך מלכי המלכים. אז פה אנחנו רואים את זה בצורה מאוד ברורה בתפקיד שממלא יהוידע הכהן הגדול. כן. במקרה של שאול, מהטעות עם המלאק, ששמואל בא לבקר אותו. הוא לא חיכה לשמואל. לא, ושמואל בא אחר כך, והוא ביקר אותו. אני גם מדמיין לעצמי, הוא בא בשביל המלך, הוא בא עם ביקורת ובלי... הוא בא בביקורת, הוא בא בביקורת בשליחות של השם. הוא בא בביקורת בשליחות של השם. אז הוא בא קודם כל מה שאתה חבר למלך. אומר, אדוני, אתה לא קיים, כן? וקם וכן. וגם אומר לו ביקורת, אתה לא קיימת את דבר השם. אני אמרתי לך להרוג את המלך, אני מגיע פה, אני שומע קולות פה וקולות שם. מה קרה? מה עם המצווה? קיבלת מצווה, כן, קיימת? לא. לא, זה לא אני, זה העם. מה אתה, זה ככה זה עובדים? ככה עובדים? עכשיו, תראו, בעיה ראשונה, פסוק ד', רק הבמות לא שרו, עוד העם מזבחים ומקטרים בבמות. מה זה הבמות האלה? הבמות האלה זה מזבחות. לא, לא, זה במות לעבודת השם, לא לעבודת זרה. עבודת זרה גמרו אותה, זה מה שאנחנו למדנו בפסוק י"ח. גמרו את העבודה זרה, אבל נכון, לא התפטרו מן העבודה הזאת של כל. אז רק אומר לכם כמה אנשים הייתה בהם בוערת האמונה שהם היו חייבים מזבח ליד הבית לעבוד את השם. אבל זה טעות, זו טעות, כי מאז שהוקם בית המקדש יש איסור במות וכל עבודה פרטית אסורה, רק לבית המקדש. באותו רגע שאתה משאיר את הפתח הזה, זה יכול להסתבך. עכשיו פסוק ה', ויאמר יהואש של הכהנים, כל כסף הקודשים אשר יובא בית אדוני, כסף עובר איש כסף נפשות ערכו, כל כסף אשר יעלה הלב איש להביא בית אדוני. פה בפסוק הזה מזכירים שלושה סוגים של כסף שהעם מביא לבית המקדש. מחצית השקל, בסדר? זה נקרא כסף הקודשים. דבר שני, כשאדם עושה נדר, יש דבר כזה שאדם יכול להגיד, אני נודר לבית המקדש את ערכי. ואז התורה אומרת, כשהיא אדם אומר אני נודר לבית המקדש כמה שאני שווה, יש טבלה כמה אדם שווה עד לגיל 5, בין גיל 5 לזה, יש טבלה. זה כסף שני. וכסף שלישי, כל הנדבים והנדבות שהעם נודר, ייקחו להם. תסתכלו מה הוא אומר יואש, ייקחו להם הכהנים איש מאת
מקרו, והם יחזקו את בדק הבית לכל אשר יימצא שם בדק. כלומר, מה הסיפור? כמובן, כיוון שבמשך הרבה זמן כבר עבדו את הבעל, אז הזניחו את בית המקדש. את הכסף נתנו לבעל, לא נתנו לבית הכנסת, לבית המקדש. הלכו לתת את הכסף לבעל. עכשיו יואש בא, הוא רואה את המצב, אומר, אופה, חייבים לשנות את המצב. אז הוא עשה הסכם מעניין. הוא עשה הסכם מעניין. הוא אמר לכהנים ככה, כל הכסף שמביאים לבית המקדש זה בשבילכם, אתם הכהנים, ואתם מהכיס שלכם אתם תטפלו בכל מה שצריך בבית המקדש. אתם מקבלים אחריות לטפל בכל מה שקורה בבית המקדש. אם צריך לתקן, אתם מתקנים. צריך להחליף, צריך להחליף. זאת אומרת, הכהנים מקבלים אחריות. זה נקרא בדק הבית. מה זה בדק הבית? החזקת המקום. לתחזק את המקום, הוא הטיל את האחריות על הכהנים. עכשיו, למה זה, למה, לא. המצב יכול להיות שאתה, למשל אליהו, יכול לבוא ואומר, אני נדעתי נדר לבדק הבית, או נתתי, אני נותן נדר, או אני מתנדב, כמו שהיום אדם יכול לבוא לבית הכנסת והוא לא רוצה לתת רק כסף לבית הכנסת, זאת אומרת, אני רוצה לתת כסף שתקנו מנורות. הוא נותן כסף שיקנו מנורות, זה הנדר שהוא רוצה לעשות. זכותו, הוא יכול לעשות את זה. עכשיו יכולים להגיד לו, אדוני, לא צריכים מנורות. הוא אומר, לא, אני רוצה דווקא לתת כסף שיקנו מנורות. אני רוצה שבית הכנסת יהיה אור. בסדר? אז הוא לא עשה ככה. הוא אמר ככה, למה הכהנים יכולים להתחיל להגיד, לא הביאו מספיק כסף, אנחנו לא יכולים לטפל בזה, העם לא נתן מספיק כסף כדי לטפל בבית המקדש. הוא אמר, לא מעניין אותי כמה מביא. אני אומר ככה, הסדר יהיה כזה. אתם מקבלים את כל הכסף שמביאים, ואתם אחראים על תיקון כל דבר בבית המקדש. אתם הכהנים מקבלים אחריות. אני יודע, לפחות אני עכשיו יודע למי לבוא בטענות. אם בית המקדש לא מתוחזק כמו שצריך, אני בא לכהנים ואומר, רבותיי, איך נראה בית המקדש? זה העבודה שלכם? אתם צריכים, לא הביאו כסף, לא מעניין אותי. מה שהביאו זה הבקיס שלכם. אתם עכשיו אחראים על החזקת בית המקדש. טוב או לא טוב? טוב, אני שואל. טוב או לא טוב? אתה אומר טוב. זה כמור. לא טוב. מה אומר מיכאל לא טוב? מעניין. דעות מעניינות. הכהן נגוע בדבר, והוא יכול להיות נטייה לשמור חלק גדול יותר לכסף עבור הצרכים שלו. אבל אם אתה אומר לו, אדוני, כל דבר שאני רואה בבית המקדש שצריך טיפול, אני רוצה לראות אותך מטפל בו, אתה אחראי, מה אתה אומר אלדד? זה טוב רק אם המלך באמת עוקב אחרי זה והוא בא לבדוק. זה טוב אם המלך עוקב אחרי זה, בסדר, אבל הוא אחראי. אבל אתה יודע מה לא חסה, בן אדם שיוצא לתת זה אור, בסדר, הוא אוהב לו, אני צריך לספר, אני צריך לטפל לדברים אחרים. הוא לא שם. אתה אומר שזה טוב? מה אתה אומר? אני גם אומר שזה טוב, כי סך הכל מי יודע מה צריך באיזה מקום מסוים, מי שמשרת במקום, אז בגלל שגם המקום הזה כביכול משרת אותו, זאת אומרת הוא צריך תנאים נעימים, אז הוא יעשה הכל כדי להיות במקום טוב. מה אתה אומר אליהו? מה אם העם אומר, מה פתאום, אני נדעתי כסף הגיע ומיד לכיס של הכהן, זה נראה קצת מוזר, אני תרמתי לבית המקדש וזה הגיע לכיס של הכהנים. אבל אתה לעומת זה יכול אחר כך לענות לעם ולומר, רבותיי, ראיתם באיזה מצב בית המקדש קיים? הרי למה הדבר הזה לכאורה בא עכשיו אצל יואש? כי בזמן שעבדו את הבעל עזבו לגמרי את בית המקדש, גם הכהנים כבר לא הייתה להם כל כך סיבה לטפל בבית המקדש.
כי אנשים לא באו לבית המקדש, הם הלכו לבית הבעל. היה כהן לבעל ואת מתן כהן הבעל. אז מה רצה יהואש לעשות? להחזיר עטרה ליושנה. אומר, רבותיי כהנים, בית המקדש חייב להיות מקסימום. אבל שאלה מעניינת, הסדר הזה שקבע עכשיו, באמת יש מקום לכאן ולכאן, יש צד לזה וצד לזה. יהואש שקל שבזה שהוא מחזיר את החיות על בית המקדש לכהנים, הכהנים עכשיו מה הם עושים? כיוון שזה מוטל עליהם להחזיק את בית המקדש, זה גם מוטל עליהם לחבב את בית המקדש בעיני העם. כי מה הם רוצים? שהעם יבוא מה שיותר כדי לנדור. הבנתם? על ידי זה הוא מחזיר את בית המקדש להיות במרכז החיים של ישראל. שבוע טוב. תגיד, תורה בידית.